Pakaso maricón maricón. Amako matico malaco matico. פשוט היה. Pakasoka paco marico manchico pachico lico. Bazooka. Bazooka. Bazooka hidora ayako mari. הנה אתה באמיתי. הנה אתה באמיתי, אני ארים. הנה אתה באמיתי. ואני? זה לא נכון. טוריסט. בזוקה. למה רואים אותי? ירדה כל הלילה. אני בכלל למה לא רואים אותך? אני בכלל למה לא רואים אותך? היא בדקה שהצעצוע שלה... כי אתה נראה ככה במציאות.